סיפורו של רבי חנינא בן דוסא, על פי מסכת תענית כ"ד ע"ב, ועובד על פי הסיפור, סיפור על גשם של רות קלדרון. רבי חנינא בן דוסא היה אדם שאהב את עם ישראל, הוא תמיד חשב כיצד להקל ולעזור לעם ישראל. יום אחד היה מהלך בדרך וירד גשם. בתחילה היו אלו טיפות שירדו על אפו ועל ידיו ועל אוזניו והרטיבו את שערות ראשו, עד שהמים נטפו על מצחו ולתוך עיניו. נתמלא זקנו מים, טיפות הגשם החלו להתגלגל במורד גבו. הוא לקח עלה גדול שמצא והניח אותו על ראשו, אך העלה לא עזר לרבי חנינא. רגליו נרטבו, נרטב שערו, נרטב זקנו, ונרטב עד לשד עצמותיו. עמד רבי חנינא הרטוב כולו מימי הגשם, והביט סביבו. העצים התרעננו, השיחים שתו לרוויה, הפרחים פתאום הזדקפו מהמים ששתו, ובשלוליות קפצו צפרדעים. כולם נראו כל כך שמחים מהגשם שבא. פשט את ידיו רבי חנינא לשמיים ואמר, ריבונו של עולם, כל העולם כולו בנחת, ורבי חנינא בצער. בגדיי רטובים, גופי רועד, סנדליי דבולים בבוץ, קר לי. מיד הפסיק הגשם. נוטף כולו ממים, הגיע רבי חנינא לביתו. חלץ את סנדליו שדבק בהם בוץ, הניח אותם ליד תנור הפחמים, ופשט את בגדיו הרטובים. לבש רבי חנינא כותונת יבשה. מרק חם התבשל במטבח, האש בערה בתנור, והיה לו חם ונעים. המרק מוכן, אבל רבי חנינא לא ישב לאכול. הוא ניגש אל החלון וראה. הגשם פסק, אך האדמה עדיין לא רבתה. העצים צמאים, הנחל אכזב, והצפרדעים מביטות על השמיים בציפייה. מה זה? לרבי חנינא נעים וחם, כי הגשם פסק. אבל מה על כל העולם? הביט רבי חנינא לשמיים ואמר, ריבונו של עולם, כל העולם כולו בצער, ורבי חנינא בנחת? מיד הבריק ברק והתגלגל רע, ומטר ירד על העולם. רבי חנינא חייך לעצמו, התיישב ליד השולחן, הסביע בטנו הרעבה במרק הטוב, והתענג על ריחו של הגשם.